ערב טוב. אנחנו עסקנו בפעם האחרונה בסיפור של הבריחה של דוד וההסכם שלו עם יונתן המחר חודש, וראינו את שאול הופך פתאום לאדם שכועס גם על בנו וממש אומר לו בנאהבת המרדות, אני לא ידעתי כי בוחר אתה לבן ישי, לבשתך לבשת ערוות אמך, כי כל הימים אשר בן ישייך על האדמה לא תיכון אתה ומלכותך. כלומר, כאן בעצם שאול מאבד לאט לאט את האלמנט המוסרי של המלכות שלו. אם חשבנו ששאול מתחיל כתלמידו של שמואל, מקבל את הסמכות שלו, טועה מדי פעם ולא מזמין את שמואל, אבל בטעויות מקומיות, כאן אנחנו רואים שרוח הקנאה משחיתה אותו עד כדי כך שהוא בעצם מתכחש לחלוטין לכל מה שאמר לו שמואל, לכל המלכות שאמורה להיפסק, להינתן לרעו הטוב ממנו, ואז הוא בא ואומר, כי כל הימים אשר בן ישייך על האדמה, לא תיכון אתה ומלכותך, ואתה שלח וקח אותו אליי כי בן מוות הוא. כלומר, הוא אפילו לא מתבייש לבוא ולנסות להרוג אותו, כאשר כולם יודעים את זה, הוא כבר עשה בפרק הקודם, אבל פרונטלית. ויען יונתן את שאול אביו ויאמר לו למה יומת מה עשה, ואז הוא מטיל עליו את החנית, והוא קם בחורי אף, והולך אל דוד ונפגש איתו. דיברנו על החשלנות שבפגישה הזאת, ואנחנו עכשיו באים לפרק כ"א. בואו נעלה את הדף של הפרק. ויקום וילך ויונתן בא העיר. ויבוא דוד נובה אל אחימלך הכהן. זה דבר שהוא מעניין. פעם שנייה שדוד מגיע בצורה מאוד מוזרה אל מקום דתי. היה לנו את זה בסוף פרק י"ח, כאשר דוד הגיע אל שמואל, דוד שמעולם לא דיבר עם שמואל ולא מילה, וששמואל גם לא אהב אותו, הגיע דווקא אל מקום של שמואל, ואז כמה פעמים שאול שלח משלחות, ולבסוף שאול התנבא בעצמו, גם שאול בנביאים. ניות ברמה. כאן, בצורה מאוד מוזרה, דוד מגיע לנוב. נוב עיר הכהנים זה המקום הכי גרוע להתחבא. אמרנו בפעם הקודמת שבישעיהו פרק י', כאשר מתואר המסע של המלך מבבל אל ארץ ישראל, אז בסוף, ממש המסע האחרון שלו הוא בנוב, עוד היום בנוב יעמוד, ינופף ידו הר בציון, גבעת ירושלים. כלומר, בעצם מדובר בגבעה הצרפתית או בשועפת, עם כל הכביש מספר אחד מהגבעה הצרפתית דרומה לכיוון הר הבית, הכל נקי, אז הוא מנופף ידו הר בציון וגבעת ירושלים, אל העיר גבעה שמאוד מאוד קרובה, נמצאת באזור נווה יעקב. ואם אנחנו באים ואומרים שנוב היא או גבעה צרפתית או שועפאט, או אפילו כמו הדעה שמדובר בעצם ממש מתחת לארמונו של שאול במקום שנקרא נבי סמואל, ואמרנו שיש שיטה שנבי סמואל זה לא הנביא שמואל אלא על שם נוב, הרי שמדובר מתחת לאף של שאול, מדובר כאן בטווח של בריחה. אם אנחנו אומרים שזה מתחת לגבעה, מדובר על קילומטר. וגם אם נאמר שזה פסגה גבעה צרפתית, מדובר כאן על 2-3 קילומטר, הוא ממש מתחבא לו. זה לא המקום להצטייד, זה מקום שכל אחד מכיר אותו. ואחימלך הכהן מכיר אותו, הוא רואה את דוד מסתובב תמיד בתוך ביתו של שאול. כלומר, הוא גם לא חושד בדבר הזה. כלומר, הבריחה של דוד היא בריחה לא רציונלית בעליל. הוא רוצה כמה דברים, הוא רוצה קודם כל לאכול, הוא רוצה גם חרב, אבל כל הדברים האלה לא עושים כאשר אתה נמצא ממש בטריטוריה. אם דוד יברח למדבר, כמו שאנחנו נראה בפרקים הבאים, אנחנו יכולים להבין, זה מקום שיותר קשה לשאול להגיע אליו, זה מקום שיש פה מערות, הוא יכול להתחבא, אבל דווקא כאשר הוא בודד כאן, הרבה יותר קל לו לברוח, ודווקא כאן הוא ממש מתחבא בלב העיר, וכאן הוא הרי כבר לא תמים. הרי הוא אחרי הסיפור עם יונתן, הוא יודע
שיונתן אמר לו שאין לו שום סיכוי לחזור אל שאול, לא כל כך ברור למה הוא בורח אל נו. אנחנו צריכים להיזכר בדמות של דוד בספר תהילים, אנחנו עוד נגיע גם לספר הזה ודברים אחרים היום, והדמות של דוד היא תמיד הדמות, מה שאנחנו אומרים בלדוד השם אורי ואישי, דוד תופס את עצמו תמיד כשבטי בבית השם כל ימי חיי. זה לא סתם שאנחנו מדברים על דוד המלך כדוד הצדיק, שתמיד רוצה לשבת בביתו, זו הכמיהה הבסיסית של דוד. הכמיהה הזאת מתבטאת גם בכל צורת התפקוד של דוד כמלך. כשנגיע לספר מלכים, נראה את זה מאוד מאוד חזק. שאול, שלמה, בנו של דוד, הוא מלך בכל מובן המילה. הוא רוצה למלוך, הוא רוצה לעשות, הוא רוצה לכבוש, הוא רוצה ליצור קשרים, הוא רוצה ליצור קשרים תרבותיים, קשרים פוליטיים, הוא רוצה להעצים את הממלכה שלו. הנה תסתכלו בקהלת פרק ב', מה הוא אומר, בניתי לי בתים, עשיתי לי שרים ושרות, שידה ושידות, כן, כל אשר שאלו אליי לא, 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 לא חסרי עיני מהם. הכל היה לי. שלמה נתן את הכסף כאבנים בירושלים, כן? יש לו קשרים ממלכת שבא ועד כל, יש לו 1,000 נשים, כי זה חלק מהצורה הזאת. הקוסמופוליטיות של שלמה היא קוסמופוליטיות מובנית, מכוונת, כדי באמת לעשות מהממלכה שלו את הדבר הכי חשוב בעולם. דוד לא עושה שום דבר מכל הדברים האלה. דוד, כל זמן שדוד מולך, דוד לא מנסה להעצים את הממלכה שלו. נכון, יש לו פה ושם קרבות, אז דוד מגיע ונלחם איתם, אבל דוד ממש לא מנסה לבוא ולהיכנס למקומות שהוא לא צריך, להרחיב את הממלכה שלו. החשיבה של דוד היא חשיבה מאוד מאוד, יש שיאמרו קטנה. איך, אחד הדברים המדהימים זה כאשר אבשלום בוגד בו, והוא גולה מירושלים, ומציעים לדוד בעצם להכריע את המערכה בצורת לקיחת ארון הברית ביחד איתו. כי הרי בצורה סמלית, לאן שארון הברית ילך, שם דוד ילך. שם המלך יהיה, שם ההכרה של העם תהיה. ודוד בא ואומר, לא. הוא אומר, אני לא מכריע את ההיסטוריה. אם הקדוש ברוך הוא ירצה וישיבני אל מקומי, יופי. ואם לא, אז שארון ילך עם מי שזה צריך להיות. אפשר לדבר המון על הענווה של דוד, אבל הענווה הזאת תמיד משתלבת גם עם תפיסה מאוד צרה של המלכות שלו. והתפיסה הצרה, ככה אני חושב, נובעת מזה שדוד לא רוצה להיות מלך באמת. דוד הוכתר כמספר נוסף במשפחה, ודוד תמיד חי בתפיסה של עצמו, כי אני לקחתיך מאחד הצון, כאיזשהו רועה צון. דיברנו על זה שבמדרשים יש את המוניטין של דוד, יש כאילו את המטבע שדוד תובע, ומצד אחד של המטבע רואים רועה צאן עם תרמיל ומקל, ומהצד השני רואים מגדל. כלומר, בעצם אצל דוד מאוד מאוד בולט הצמיחה הזאת מהפריפריה, מהאחד הצאן, מהתפקידים הקטנים, אל בעצם בית המלכות. משהו מאוד מאוד לא יש אצל שלמה, אצל שלמה אתה מרגיש כל רגע שהוא מלך. ולכן נדמה לי שזה משתלב גם עם מה שדוד חוזר עליו הרבה מאוד פעמים בספר תהילים, השבתי בבית השם, חישבתי דבותיי, וכל הזמן הוא מדבר, אני כל הזמן רציתי ללכת, ואיכשהו הרגליים שלי הוליכו אותי לבית השם. זה לא סתם שדוד מתגעגע אל בית הכנסת ובית השם והתורה וכו', אלא דוד בעצם רואה בפתרון שהקדוש ברוך הוא יוליך אותו את הפתרון האמיתי. ולכן, וזו פעם שנייה שדוד בורח משאול, וזו פעם שנייה שדוד מגיע למקום שאין בו שום היגיון, הפעם הראשונה הייתה אל שמואל, ניות ברמה, אין לו שום קשר איתו, ואף על פי כן הוא מגיע. דוד גם לא ראינו שדוד מחפש נבואה. אצל שאול דווקא ראינו את זה. ראינו ששאול מתנבא בפרק י'. דוד בכלל לא, מאיפה זה הגיע אליו? ראינו שיש לו אמונה, ראינו שכשהוא נלחם עם גוליאת, אז הוא בא ואומר, אתה בא אליי בחרב, ואני בא אליך בשם אלוקים צבאות, אבל לא מעבר לזה.
וההליכה האוטומטית, כמעט הייתי אומר, שהרגליים הוליכות אותו, היא חלק מהתפיסה שלו, שבבית השם יהיה לו מזור, שבבית השם זה יהיה לו פתרון, שבבית השם הוא יקבל את האורים ותומים, את ההשראה הנכונה, מה הוא צריך לעשות. ושם יהיה לו הפתרון הנכון לשאלה לאן הוא הולך. לכן כאן, במקום לברוח אל המדבר, הוא עושה את הדבר הכמעט ולא נורמלי, ללכת לנוב עיר הכהנים, שזה ממש מתחת לאף של שאול, זה מתחת לאף של יונתן, זה מתחת לאף של כל החצר, והוא מגיע אל אחימלך הכהן. והוא בא ואומר לו, ויחרד אחימלך לקראת דוד, ויאמר לו, מדוע אתה לבדך באיש שניתך? שוב, אחימלך מכיר את כל החצר הגדולה הזאת. יש טוענים שאחימלך הוא אחיה, שראינו אותו כבר במלחמת מחמס, ששאול אמר לו, תאסוף את ידך, אין כבר זמן, כאשר הוא חיפש מיהו האיש שעבר על השבועה, ויש טוענים שנוסף לו המלך, אבל זה בעצם אותו אחיה הכהן. מדובר באופן עקרוני מי הם הכהנים, הם בני אלי, וצריך לזכור שאנחנו לא הרבה זמן אחרי האנשים שלקחו מהם את המלוכה של עם ישראל, כי לפני שהיה מלך, לפני שאול, בני אלי היו השושלת השולטת, ודיברנו על זה הרבה בתחילת הספר, ששמואל גמר עומר בנפשו, כאשר הוא רואה את השחיתות של בני אלי, הוא בא ואומר, אני אמציא כהונה אמיתית, אני אמציא קרבת אלוקים אמיתית, אצלי זה לא ייראה ככה, לא יהיה שחיתות, לא יהיו בני אלי. ולכן כל החיים של שמואל, הוא מקפיד למצוא את הכוח המוביל האלטרנטיבי לבני אלי. הוא חושב כמובן ששאול יהיה הכוח האלטרנטיבי של בני אלי. ולכן כאשר בעצם דוד האויב של שאול מגיע אל אחימלך, צריך להבין שבעיני שאול זה מיד יהיה מאוד טעון. אני אמרתי שמבחינת דוד זה התאבדות, כי אין לו שום קשר לאחימלך, ואולי מבחינתו זה פשוט צעד מתבקש, ואחימלך הוא הקורבן הטרגי של ההגעה הזאת של דוד לנוב עיר הכהנים. אבל מצד שאול יש כאן קונספירציה, ובמוח החולה של שאול מתהווה בעצם והולך חשד שכל האזור, הוא ראה את זה בפרק הקודם, בפרק כף, יונתן הוא בא ואומר, אף אחד לא, איך הוא התבטא? אף אחד לא גולה את אוזני, אין איש גולה את אוזני, איזה מין דבר זה, כולכם מרמים אותי, כן? בין אהבת המרדות, אבל לפני כן. עוד רגע אחד. אולי מתחילת הפרק. אוקיי. לא... לא, לא, אולי אני טועה, אני חושב שזה בעצם בפרק לפני כן, כן? בפרק יוטט. אוקיי, הוא מדבר אל האנשים שלו ואומר שאף אחד לא, זה, אבל לא מספר לו, אבל, נעזוב את זה, אבל מה שמאוד מאוד בולט זה שאצל שאול יש בעצם החמרה ברורה והולכת, כאשר כל הנתונים מצטרפים אצלו אל מפה מאוד מאוד ברורה שמישהו משתף פעולה בצורה פרנואידית ורוצה להדיח אותו. לעומת זאת אצל דוד כל הנתונים הם הפוכים, אין לו שום היגיון במה שהוא עושה. ההגעה שלו אל אחימלך היא תוצאה של אבסורד, כמו שדיברנו קודם, אין בזה שום היגיון. והמפגש הזה בין ההגעה הסתמית, המקרית, הטיפשית אפילו, של דוד אל נוב עיר הכהנים, ובין התמונה כל כך ברורה מאליו של שאול, שאחימלך כצאצא של בית אלי משתף פעולה, היא ממש מביאה לתאונה טרגית. אז ויחרד אחימלך לקראת דוד, ויאמר לו, מדוע אתה לבדך ואיש שניתך? הוא באמת רגיל לראות אותו תמיד עם אנשים. ויאמר דוד לאחימלך הכהן, המלך ציווני דבר, ויאמר אליי, איש על ידה מאומה את הדבר אשר אני שולחך, אשר ציוויתיך, ואת הנערים יודעתי אל מקום פלוני אלמוני. כלומר, בעצם הוא לא, כיוון שהוא נשאל על
בדרך כלל אתה רגיל להגיע בחבורה איפה היא, אז הוא הופך את כל הסיפור הזה לסיפור כיסוי. יש כאן חבורה, הנערים, אבל אני הודעתי אותם על מקום פלוני אלמוני, ובעצם הוא נותן כאילו לאחימלך להיות שותף סוד איתו. יש, המלך ציווה לי דבר, יש לי איזו שליחות סודית של המוסד, של המלך, ואם אתה תשתף איתי פעולה, אתה בעצם עוזר למלך. ואתה, מה יש תחת ידך, חמישה לחם תנה בידי, או הנמצא. ויען הכהן את דוד, קודם כל דוד רוצה אוכל, כן? וזה דבר הכי פשוט להשיג כרגע, היה בכל מקום אפשרי, ולכן ההיגיון היה בוודאי לא ללכת לאודנו ולכהנים. ויען הכהן את דוד ויאמר, אין לחם חול אל תחת ידי, כי אם לחם קודש, אם נשמרו הנערים, אך מאישה. כלומר, כאן אנחנו רואים שבאמת הקפידו, כבר דיברנו על זה בפעם הקודמת, שאול מקפיד על אדם שהוא תמה מקרה לילה, כלומר מקרי, שזה רק תומת ערב, אז יום אחד הוא לא רוצה שהוא יגיע, אבל פה אם הנערים נשמרו מאישה, אז אנחנו נראה ששלושה ימים הם צריכים להישמר כדי שהם יוכלו לאכול את לחם הקודש. עכשיו דוד כמובן מבקש פה לעשות דבר שהוא אסור, לאכול את לחם הפנים, שהוא לחם שנועד לכהנים, אל זרים, כן? יש פה, גם את זה הזכרתי בסוף השיעור הקודם, יש פה תפר מאוד מאוד עדין לאורך כל התנ"ך, בין שבט יהודה ובין שבט לוי, כן? יש את הכהונה כשבט שאין לו נחלה, שהוא שבט שמורה תורה מוכיח, כן, הוא צריך לומר את דבר השם ולהיות איזשהו ביקורת על המוסד המולך. יש לנו את שבט יהודה שהוא המולך, הוא המוביל, והוא חי כביכול תחת הביקורת של שבט לוי. וכאן דוד בעצם יוצר איזשהו פער, איזשהו פרצה בחציצה הזאת בין התפקיד של הכהנים לבין תפקיד המלך, הוא בא ובעצם אומר, לי כמנהיג, זה לא משנה כרגע שהוא לא מלך, או כן מלך ואף אחד לא יודע את זה, אבל הוא בעצם בא ואומר, לי כמנהיג, לי כחלק מהמלכות, מותר לגעת בלחם הקודש. אז הוא אומר, לא נכון, ההקפדה שלנו זה רק אם הם נשמרו אך מאישה, כי מדובר כאן בפיקוח נפש, ויען דוד את הכהן ויאמר לו, כי אם אישה עצורה לנו כתמול שלשום, הנה שלושה ימים, בצאתי ויוכלי הנערים קודש, כלומר גם הכלים עצמם הם קדושים, והוא דרך חול ואף כי היום יקדש בכלים. כלומר אנחנו הולכים לאכול את הלחם הפנים הזה דרך חול, זה לא חלק מעבודת המקדש, אבל אנחנו נשמור על כל הדיני הקדושה וטהרה. ויתן לו הכהן קודש, כי לא היה שם לחם, כי אם לחם הפנים המוסרי מלפני השם, נשום לחם חום ביום מלקחו, כן? אם לפי חז"ל, מתי מסירים את לחם הפנים? בשבת, כן? אז יש אולי מקום לחשוב שזה היה שבת, אבל יכול להיות שזה לחם שהוא הסירו אותו בשבת, ואכלו אותו כמה ימים אחר כך. אנחנו יודעים שאחד הניסים בלחם הפנים היה שהם היו טריים, ולכן לאו דווקא מדובר בשבת. ושם איש מעבדי שאול ביום ההוא. שימו לב לצורה המסתורית שהתנ"ך מציין, לא ויהי שם איש, אלא האיש כבר שם, מעבדי שאול ביום ההוא, נעצר לפני השם, ושמו דואג האדומי, אביר הרועים אשר לשאול. דואג מופיע לנו בשלושה מקומות, פה בפרק הבא, שהוא יהיה אחראי להרוג את נוביר הכהנים, הוא בתהילים נון ב', שם ולא רק שם, דוד יהפוך את דואג לאחד האויבים הגדולים ביותר שלו. ספר תהילים בכלל, כאשר דוד מציג את הרגשות שלו, לא רק את העובדות ההיסטוריות שהן יותר בפרקים האלה, אלא את הרגשות, את איך הוא חשב, איך הוא הרגיש את הדברים, דוד מדבר הרבה מאוד על לשון הרע. כן, זה עלה לצערנו לאחרונה, כן, בפרשייה אחרת, לשון הרע מול דברים שכן צריך לומר בפומבי, אבל אצל דוד באמת הלשון הרע משחק משחק מאוד מאוד גדול, אנחנו
מכירים את הלכות לשון הרע מהחפץ חיים, כן, אנחנו יודעים שזה בגמרא, יש כמה דפים במסכת ערכין שהגמרא באה ומרחיבה על הלכות לשון הרע, אבל כשאנחנו מסתכלים במקרא עצמו, אנחנו לא מוצאים את הלשון הרע כדבר כל כך משמעותי, כן, זה כמובן אסור, אפשר להסתכל על חטא המרגלים כאיזשהו חטא של לשון הרע, אבל הוא לא משהו כל כך מרכזי. לעומת זאת, באמת בספר תהילים, דוד מאוד מאוד מדבר על הלשון הרע, על האנשים הרחלנים, הוא מאוד מאוד חי רדוף כל ימיו, בגלל הרבה מאוד אנשים, והוא מדגיש מאוד את דואג. אז אנחנו תכף נראה את פרק נונבט בתהילים, שם הוא מדבר על דואג, בואו נראה איך המקרא מתאר אותו. שם איש מעבדי שאול, ביום ההוא, כן? נעצר לפני השם. מה זה נעצר לפני השם? כלומר, בצורה פשוטה, למה הוא נמצא שם? הוא לא מרגל, הוא לא בא לרדוף אחרי דוד, אלא הוא עלה לרגל, הוא עלה לנוביר הכהנים, נעצר לפני השם, הוא באמת אדם שמבקש אלוקים, הוא נעצר, כן, הוא אדם שעומד לפני השם, נעצר, כלומר, יש את הישות, יש את הסמכות, יש את המקום, את המבנה של נוב, את הקדושה, והוא עוצר שם, הוא בא, כלומר, זה באמת מפתח לנו את התדמית החיובית שחזל תופרים לדואג. חזל באים ואומרים, דואג האדומי, אביר הרועים אשר לשאול, הוא היה אב בית דין. כלומר, אם אנחנו צריכים לזכור שהיחס לתורה, אנחנו היום רגילים שכל דבר זה תורה, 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 תורה. במקרא ועד בכלל בית שני, התורה היא לא כל כך מרכזית. זאת אומרת, כולם לומדים תורה, אבל הם עוסקים בדברים אחרים. הלימוד תורה כלימוד תורה, כמצווה היחידה והגדולה ביותר, היא לא הכי מרכזית. לכן כשאתה בא ומתאר אדם, אתה מתאר אותו כישר, כמו איוב, שר מרע, ירא אלוקים. אתה לא מתאר אותו כלומד תורה. זה לא תיאור שהמקרא מתאר. וחז"ל מכניסים את האב בית דין הזה למילים אביר הרועים, גם המילה דואג האדומי, מה זה אדומי? אז יש באמת שטוענים שהוא בא מאדום, אדום זה לאו דווקא המקומות הרחוקים, איפה שעשיו בערב הסעודית וכדומה, אלא יכול להיות שהיו כפרים שהיו שייכים לממלכת אדום, ממש בואכה הגבול של הירדן, ולכן דואג בא משם. בתרגום השבעים, ובעקבותיו אצל יוסף בן מתתיהו, אנחנו כבר דיברנו על בעברית, לא בעברית מודרנית, אבל בעברית מקראית, יש הרבה מאוד פעמים שהדלת והריש מתחלפים, למרות שאין להם קשר, כן, זה הריש היא עוד חצי גרונית, והדלת היא עוד השפתיים, אבל במקרא אנחנו מכירים את זה לא מעט פעמים, שיש לנו דלת וריש, למשל בפרשת השבוע, יתרו נקרא ראואל, ואנחנו מוצאים דאואל גם כן, בדברי הימים אנחנו מוצאים הרבה מאוד משחקים בין הריש לבין הדלת, אז דואג האדומי אצל יוסף בן מתתיהו הוא דואג הסורי, כלומר דואג הארמי, הוא בא מארם, כן? אבל כך או כך או כך, זה קצת מוזר, אנחנו מאוד רגילים בספר הזה לדבר על הסביבה המאוד קטנה והמלטפת של שבט בנימין ושל המשפחולוגיה של שאול, ואנחנו מכירים את אבנר בנר ואת אחר כך נכיר את יואב בן צרויה, כולם ככה בני דודים ובמשפחה עם דוד ועם שאול, ופתאום יש לנו איזה דואג האדומי שהוא איזה ככה של מישהו שהגיע מערב הסעודית או קצת יותר קרוב אולי מערב, קצת מוזר הביטוי הזה. הגמרא בסנהדרין בדף ק"ד אומרת שדואג האדומי, הפנים שלו נקרא ככה כי הוא היה מאדים את פני האחרים, כלומר הוא היה מצליח בידע ההלכתי שלו ובלימוד תורה שלו לגרום לאחרים להסמיק, אז ככה למדו את השם דואג האדומי. על כל פנים השם הוא שם מסתורי משהו, אביר הרועים אשר לשאול, גם זה תיאור שלא בדיוק נותן לנו יותר מדי רקע מה בדיוק, מה זה אביר הרועים, כן? מה זה הרועים? עכשיו, צריך לזכור, מי הרועה האולטימטיבי? דוד, כן? דוד הוא הרועה, אני לקחתיך מאחד הרועים, ושאול הוא ממש לא רועה,
שאול הוא האיש המלך, כן? וכאן פתאום יש לנו אביר הרועים, כלומר יש קבוצת רועים והוא הרועה הגדול שבהם, הוא הרמטכ"ל של הרועים אשר לשאול. יש כאן ביטוי מאוד מאוד מוזר, אנחנו בכלל לא מכירים שהרועים קשורים לשאול, אם כבר הרועים קשורים אל דוד, דוד הוא הרועה צאן. אז צריך להבין את הביטוי הזה, עוד נדבר על זה. ואמר דוד לאחימלך, ואין, כן, עכשיו כמובן כמו שאנחנו מכירים, האקדח שנמצא במערכה הראשונה יעשן באיזושהי מהמערכה מאוחרת יותר, ולכן כאשר הפסוק הזה, פסוק ח' בא ומדבר על איש מעבדי שאול ביום ההוא, אנחנו בעצם מדברים על מישהו שיהיה לו משמעות קריטית לסיפור הזה. ואמר דוד לאחימלך, ואם יש פה, כן, תחת ידך חנית או חרב, יש מי שמכיר את הכתיבה של הרב קוק, אז הרב קוק הרבה פעמים כשהוא לא רוצה לומר לא, הוא לא רוצה לשלול, הוא כותב אין יש. כן, זה איזושהי צורה שהוא כאילו שולל, אבל שולל בצורה חיובית. אז כאן יש לנו מעין דבר כזה, ואם יש פה תחת ידך חנית או חרב, אין לך איזה כלי נשק, כלומר את הלחם, את הצידה הוא קיבל, כי גם חרבי וגם כלי לא לקחתי בידי, כי היה דבר המלך נחוץ. כן, אז כאן דוד תופר את האליבי, כל פעם שהוא מדבר על שאול הוא מדבר על המלך, הוא מאוד מאוד דואג למסתורין ולסיפור, והוא מבקש את החנית או חרב. צריך לזכור, זה נשמע לנו סתם כמו הצטיידות פשוטה, מה אני מבקש, תביא לי איזה אקדח או משהו כזה, אבל צריך לזכור שבפרק י' ג', כאשר הייתה המלחמה במכמס, לא הייתה בכל ישראל חרב, אלא רק לשאול וליונתן בנו. נכון, שמאז אמרנו ששאול משכלל את הצבא ויוצא למלחמה בעמלק וכדומה, יש לו כבר צבא בנוי, ובוודאי, בוודאי שיש כאן הרבה חרבות, אבל עדיין צריך לזכור שלקחת את החרב, גם אם זו לא תהיה חרב מיוחדת, זה כנראה משהו יקר, משהו לא שגרתי. ויאמר הכהן, חרב גוליית הפלישתי, אשר הקיטע בעמק האלה, הנה ילוטה וסמלה אחרי האפוד, אם אותה תיקח לך כך, כן, אחרת זולתה בזה. עכשיו, השאלה המעניינת בכל הפרק הזה, זה האם דוד התגלגל אל הנוביר הכהנים בתמימות, והוא היה רעב, אז הוא מבקש שיאכיל אותו, ועכשיו הוא גם רוצה ללכת למדבר, אז הוא רוצה חרב. או שדוד בעורמה, הרי דוד בעצמו יודע איפה החרב, כן? דוד קראת לגוליית הפלישתי את הראש, ודוד היה את החרב שלו, ודוד תרם אותה, והוא יודע שהיא נמצאת בנוב, ושכולם באים לנוב, והם רואים את זה, הם משתחווים ומודים לקדוש ברוך הוא על הנס הגדול בעמק האלה. אז האם דוד משחק פה בשאלות שלו, או שכאילו, זאת אומרת, עושה את עצמו תמים, ובעצם הוא הגיע מוכוון מטרה מראש אל נוביר הכהנים כדי לקחת גם את האוכל, הוא יודע שיש שם אוכל, זה המקום הכי בטוח, כן? יש, אני לא בטוח שאם אני אדפוק לכם בדלת יש לכם אוכל, אבל בבית המקדש אני בטוח ששת לכם הפנים, זה בטוח. וחרב גוליית הוא גם יודע, זה החפץ הכי בטוח, אני לא יודע איפה יש נשק, אבל שם יש. יכול להיות מאוד להיות שדוד לא כל כך תמים כמו שהוא נראה, וכל ההגעה הזאת, התחלתי את השיעור מזה שדוד לא אמור להגיע למקום הזה, אבל יכול להיות כפרשנות אלטרנטיבית שדוד דווקא רוצה להגיע למקום הזה, כי הוא כאן יכול בשקט בשקט להשיג את כל מה שהוא רוצה. אז הנה אומר לו, כן, אומר לו הכהן, אחימלך אחיה, כך, יש כאן את החרב של גוליית, חרב מאוד חדה, חרב מיוקרתית, לוטה בשמלה אחרי האפוד, אם אותה כך לך, כי אין אחרת זולתה בזה. מבחינת אחימלך, כיוון שדוד מסמל את השליחות של המוסד, כן, של המלך, אז לתת לו חרב, אם, אני יודע מה, אם הוא היה בבריטניה, אז היה זה איזשהו אבירי השולחן העגול, או איזושהי חריטה כזאת שמסמלת שאתה חלק מהמוסד, אז לבוא ולתת לו את חרב גוליית הפלישתי, זה לא רשלנות, אלא להפך, אתה עסוק במשימה לאומית,
אל תעשה את זה סתם עם איזה סכין שקנית בסופר. תעשה את זה עם החרב הכי רשמית שיש, החרב שלקחנו מדי האויבים. לכן לאחימלך אין הרבה מה לחשוב. ודוד שוב משחק אותה או לא משחק אותה, עניו פשוט אין כמו אתנן אני, כן, הוא ספונטני, יש כאן חרב מעניין, לא ידעתי, תודה רבה. כן, יכול להיות שהוא אומר את זה בתמימות, יכול מאוד להיות שהוא לא כל כך תמים כמו שהוא נראה. ויקום דוד, ויברח ביום ההוא מפני שאול ויבוא אל אחיש מלך גד. עכשיו כאן יש פסוק מאוד מוזר, ויברח ביום ההוא מפני שאול, אז הוא ברח מפני שאול, מה הוא עשה בפרק הזה לפני כן, מה הוא עשה כשהוא ברח מיונתן, מה הוא עשה בפרק י' ח', מה הוא עשה לפני כן, כלומר, בעצם הרד"ק מעלה את השאלה הזאת ושואל, מה זה ביום ההוא מפני שאול? צריך כאן לשים לב אל המסע שלו, אמרנו בתחילת השיעור שדוד מתחיל את המסע במקום לא הגיוני בעלין, וניסינו לתרץ שזה חלק מהשבטי בבית השם של דוד. עכשיו דוד שובר כיוון לחלוטין, ועם חרב גוליית הפלישתי, הוא מגיע אל המקום שגוליית הפלישתי גר בגת, אל אחיש מלך גת, כן? כאשר לולא היינו יודעים מההמשך, זה בעצם ללכת ולהתאבד לחלוטין. אין בזה שום היגיון, זה אומנם מרחיק אותו משאול, אבל לבוא וללכת אל אחיש מלך גת זה סיכון גדול, אלא אם כן נטען שדוד לא בא סתם ומצפה מה יאמרו עליו, ואז באמת בפסוק הבא כבר חושדים בו וכו', אלא דוד הולך לעשות פה מעשה בגידה של ממש, וכאן הוא לא בוגד בשאול, הוא בוגד במלכות ישראל עצמה, הוא רוצה לקחת את חרב גוליית הפלישתי, את הדבר, הסמל שבו ניצחנו אתכם, ולהעניק את זה לכם, אליך. ולכן מאוד יכול להיות שדוד משנה את התוכנית פה, ואני לא יודע אם הוא רצה לעשות את זה, או שהוא חשב לעשות את זה כאופציה אם הוא יסתבך, אבל תוכנית הכיסוי שלו כביכול יכול מאוד להיות שהיא דווקא ללכת אל המקום, וכמובן שזה המקום שהכי יגן עליו משאול, אבל יפתח לו תיבות חדשות של פנדורה עם כל מה שהוא עשה בעבר לפלישתים, כן, אנחנו, הרי על זה שרו היכה שאול באלפיו ודוד ברביבותיו, הוא מגיע באמת אל אחיש מלך גת, הוא בורח לכיוון הלא הגיוני בעליל, ומי שירצה לענות עוד שאלת הרד"ק, למה זה ביום ההוא, כי עד כאן דוד באמת בורח לבית השם, כסערורי, הוא לא יודע מה, הוא חוזר אל יונתן, הוא שואל אולי ככה, אולי ככה, כאן באמת דוד מפנים שאין לו מה לעשות, הוא בעצם בא והוא בורח ביום ההוא, הוא חותך את החרב, את החוט שחיבר אותו אל שאול, הוא מבין, זה או הוא או אני. ויאמרו עבדי אחי שלה, הלא זה דוד מלך הארץ, הלא לזה יענו במחולות למור, היכה שאול באלפה ודוד ברביבותה. עכשיו תסתכלו על הדמות של אחיש מלך גת. אתם מצפים, יש לנו כאן מלך גדול, שאול, שאנחנו יודעים שיש לו נבך בעיה, והוא משתתה, יש לו רוח רעה, הוא נאלץ לעשות דברים לא יפים, הוא נהיה פרנואיד. יש לנו מצד שני את דוד המלך, שהוא הומלך בסתר, וברוך השם הכל עובד אצלו טוב. כן? חוץ מהטרגדיה שהוא יצר כרגע במנוע וירקונים, אבל כרגע אנחנו עוד לא יודעים על זה. ואחי שאנחנו מצפים שאם יש גיבור, שכל כך יפחיד אותנו בפרק י' ז' של הפלישתים, תבחרו לכם אחד, אני אחד, הגיבור הזה מייצג מישהו, מייצג עם, ולעם הזה יש מלך. ואנחנו די עמומים לפגוש דמות, אנחנו מתקרבים לחג פורים, אתם מכירים את הדמות של אחשוורוש, שמאוד קל להיכנס גם הפסוקים עצמם בלי מדרשים, ולהתרשם שהוא לא מלך שיודע מה הוא עושה,
שהכל יש לו שרים ויש לו מועצת חכמים והם מחליטים להרוג את ושתי והם מחליטים שזה לא יפה שהיום איש לא ישרור באשתו וכולי וכולי והם גורמים בעצם לכל הבלגן ואחר כך אסתר משחקת את כל המשחק ומובילה אותו ובעצם יש כאן מלך שהוא עושה רושם של לא חכם גדול וזה אחשוורוש וכאן במלך הזה יש לנו את אחיש מלך גת שגם הוא עושה לנו רושם של מלך מאוד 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 מובל, מלך שמאוד מאוד לא יודע לזהות שום דבר. הרי אתה מצפה שאחיש מלך גת, כמלך הפלישתים, כמישהו שסבל כל כך מזה ששאול, הרי ניסינו כל הזמן לפלוש למזרח, ושאול כל הזמן עדף אותנו אל המקום הטבעי והקטן במערב, שהוא יזהה שיש כאן שליח של שאול, בדיוק כמו שאחי מלך מיד רואה בדוד, שליח של שאול. אבל אחיש לא אומר כלום. ויאמרו עבדי אחיש אליו, תשים לב איזה סכנה, הלא זה דוד, מלך הארץ. כן? מלך הארץ. הלא לזה יענו במחולות למור, עיקה שאול באלפיו, ודוד ברבבותה. הרי זה, הם מנסים בעצם לעורר קנאה, לעורר את הניסיון לנקמה, שאנחנו צריכים, האדם הזה הרג את גוליית. כשאנחנו מסתכלים ועושים הטלה של הפרק הזה לאחור, אנחנו בעצם חושבים אולי שהסיבה שגוליית בא בפרק י' ז' ועמד ככה, כאיש הביניים ובא ואיים וביקש שתבחרו לכם אתם אחד ואני אחד, ולא היה מלך שם, כי באמת זה המלך, הוא nobody, הוא כלום, הוא לא מזהה כלום. עוד נראה שהוא עוד יותר גרוע מזה, אבל הוא לא מזהה כלום, צריכים להגיד לו. והוא כל כך פסיבי, שהוא לא מספיק אפילו להגיב, כי דוד מבין מיד, וישם דוד את הדברים האלה בלבבו, וירא מאוד מפני אחיש מלך גת. עכשיו יש כאן אירוניה, מפני אחיש מלך גת אתה ירא, מפני העבדים של אחיש מלך גת אתה ירא. אבל דוד פתאום מבין, דוד מספיק להתעשת ומבין שהמקום הזה מסוכן, אולי הניסיון לבגוד ולתת לו את חרב גוליית לא הצליח לו, כן? ודוד פתאום שם את הדברים וירא מאוד, והוא מספיק למצמץ הרבה לפני אחיש, זה לא מפני אחיש מלך גת, אחיש לא עשה כאן כלום, אבל פתאום דוד מבין את הסכנה שבמקום הזה. ודוד הולך אל מה שאנחנו מכירים טוב משאול. שאול משתגע? גם אני משתגע. רק באירוניה, שאול משתגע וכל מה שהוא עושה לא הולך לו, ואני באירוניה, כל מה שאני אעשה ילך לי. זה הדבר היפה וזה הדבר שמשגע את שאול כל הזמן. כל מה שדוד עושה, אפילו אם הוא עושה בדיוק מה שהוא עצמו עושה, אצל שאול לא יצליח ואצל דוד יצליח. אז כאן, וישנו את טעמו בעיניהם והתהולל בידם, אנחנו מכירים את זה מפסוקי דזמרה של שבת בספר תהילים, כאשר דוד בא ומשנה את טעמו בעיני אבימלך, כן, מי זה אבימלך, אז עוד נדבר גם על זה, אבל זה כנראה אחיש מלך גת, חלק מהמפרשים מפרשים ככה, והתהולל בידם, מה זה להתהולל? אנחנו מכירים את הביטוי להתהולל, אצל הבן של דוד, המון פעמים, בספר קהלת, הוללות וסיכלות, כן, הוללות, הוללות, בעצם להיות ריק, ישנו את טעמו בעיניהם. הטעם, כאן זה נשמע כמשהו שתואמים אותו, אבל בעצם זה גם, אפשר להשתמש בזה גם במידות, כן, וישנו את טעמו, הוא שינה את ההסתכלות שלו על הבן אדם, והתהולל בידם. מבחינתם, האדם הזה שהיה כל כך אדם חשוב, נהיה אדם ריק. עכשיו צריך לשים פה לב לעוד נקודה שלא עמדנו עליה קודם. דוד, כאשר הוא ניגש אל גוליית בפרק י' ז', תראו איך הוא אומר לו את תראו את הדוקרב ביניהם. ויאמר דוד אל הפלישתי, פסוק ממהי בפרק י' ז', אתה בא אליי בחרב, בחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בדבר אחד,
בשם השם אלוקי צבקות, שאלוקי מערכות ישראל אשר חירפת. היום השם יסגרך, אזי יסגרך השם מידי ויקיטיך, אסירותי את ראשי מעליך, ונתתי פגר חנף לאשתי מהיום הזה, לעוף השמיים וחיית הארץ. וכולי וכולי, וידעו כל הקהל הזה, כי לא בחרב ובחנית יושיע השם, כי להשם המלחמה ונתן אתכם בידינו. ממש אפשר לשמוע פה את הפרק של אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אלוקינו נזכיר, הם הקרו ונפלנו ואנחנו קמנו מתודה, כן, כלומר, אנחנו כל יעקב, הידיים שלכם זה ידי עשיו, ואתם עושים את התפקיד שלכם, ואני בא באלטרנטיבה. זה דוד. הדוד הזה, זה אותו דוד שדיברנו עליו, שבורח כל היום לבית השם. פעם אחת הוא בורח אל שמואל, לניות ברמה, פעם שנייה הוא בורח אל בית השם הממשי, אל אחימן. אבל ברגע שדוד לוקח את החרב, דוד עושה כאן מה שהמדרש מדבר על יעקב בגניבת הברכות. כלומר, בעצם, כל זמן שיש חלוקה זה בסדר גמור, יש כל יעקב הידיים ידי עשיו. מה שיעקב עושה בגניבת הברכות, זה הוא בעצם לוקח את הכלים של עשיו, הוא משתלט עליהם. בכל המובנים, במובן הממשי, שהוא לובש את הגדי העיזים ואת חלקת, על חלק הצברה, וגם במובן הפסיכולוגי-פילוסופי של העניין. כלומר, בעצם דוד, יעקב משנה את הצורה שלו והופך מאיש יושב אוהלים לאיש שדה. זה המבוא שאיתו הוא יצא אחר כך לחרן. גם דוד, כאשר הוא לוקח את החרב, זה לא משחק או אני יודע מה, איזושהי הצטיידות, שיהיה לו גם כן איזשהו רובה, שאם שאול יהיה באחד על אחד, הוא יוכל להיים עליו. זה כמובן הפשט, אבל יש כאן הרבה מעבר לזה. דוד נוטש את הדרך הנאיבית, התמימה, השבטי בבית השם, ודוד נאלץ לקחת מגוליית את מה שהוא אמר לו שאני לא כמוך. אתה תבוא אליי בחרב, אני בא בשם השם. וכאן דוד בא ולוקח את זה. עכשיו, כאשר דוד מגיע אל הפלישתים, במיוחד אם אני בא ואומר שדוד ניסה בעצם למכור להם סוד מדינה, לבוא ולתת להם את החרב האמיתית של גוליית. אבל גם אם אני לא אומר את זה, גם אם אני אומר בצורה פשוטה, דוד בא ומנסה לערוק אל המחנה הפלישתי, מנסה לעשות, כן, להציל את עצמו באיזושהי צורה. באותו רגע דוד משנה את העמו בעיניהם, כי מקדוש, מאדם שדיבר בשם השם וניצח את גוליית הגדול, דוד הופך למישהו שמגיע עם חרב, למישהו שהוא בעצם כמון, ואז הוא משנה את העמו בעיניהם. כן? ולכן, זה עוד לפני שדוד השתגע, כבר השינוי טעמו ביניהם הוא מאוד משמעותי. ויתב על דלתות השער, ויורד רירו אל זקנו. כן, אז הוא מתגלגל שם והוא מוריד ריר, כלומר משהו שהוא לא שולט בו, ובעצם הוא הופך למאוד מאוד בזוי ביניהם. עכשיו, שוב, מה התגובה? ויאמר אחי של עבדיו, הנה תראו, איש משתגע, למה תביאו אותו אליי? כלומר, האיש פעם אחת הגיב, הפעם הזאת הוא כבר לא כמו הפעם הקודם. זה לא שהוא צריך שהעבדים ידברו אליו, הוא כבר מוביל, הוא יודע מה להגיד. אבל הוא קונה את המשחק בשקל הזה של דוד, שהוא לא שחקן גדול, כן? אנחנו ראינו שבפעם הקודמת, כשהוא ברח למשל ממיכל, מי שהחביא אותו היה מיכל. דוד לא כל כך יודע לעשות את המשחקים האלה. פתאום הוא משתגע, וזה עובד מצוין, כי ה-nobody הזה, האחיש, בעצם קונה את השטויות שלו. למה תביאו אותו אליי? וכאן יש בעצם נס גדול, כי כשהעבדים הובילו את אחיש בפסוקים הקודמים, לא קרה כלום. נכון? אם העבדים היו מובילים ואחיש היה מגיב אליהם, רוב הסיכויים שהם היו דורשים את הריגתו, כמו שקורה הרבה מאוד פעמים, כאשר החצר של המלך רוצה להרוג, כמו שלמשל קורה עם בשתי. אבל כאשר אנחנו בפסוק תדבב, מי שמוביל את הדיון זה אחיש. ומי שמוביל את הדיון זה אחיש, אז הם לא כל כך עונים לו, העבדים שלו.
והם לא יכולים להציע לו גם כל כך, כי הוא בסך הכל אומר, הנה תראו איש משתגע, למה תביאו אותו אליי? חסר משוגעים אני, כי אהבתם את זה להשתגע עליי, אז זה יבוא על ביתי, כן? ויש לנו כאן סיום דרמטי לעוד פרק, אני כמובן מזכיר שהפרקים זה חלוקה נוצרית של הקומר לנגטון, אבל יש לנו פעם שנייה, גם דוד וגם שאול, שניהם מסיימים בסיום דרמטי מאוד את הפרק שמדובר עליהם, שניהם מגיעים למקום לא צפוי, ושניהם משתגעים, אלא שאצל שאול, ההשתגעות הזאת זה חלק מהתנבאות, זה חלק מתהליך שהוא מכיר, שהוא אמור לעבור, ואף על פי כן הוא יוצא, הוא מתולך ערום, והוא בעצם מבזה את עצמו, וזה לא הולך לו. לעומת זאת אצל דוד, כאשר הוא משתגע, להפך זה עוזר לו, זה גורם לו כרגע להצליח בעצם לרמות את כל המערכת. אני רוצה לרגע לפני סיום הפרק הזה, לעבור אל הפרק שכבר דיברנו עליו בתהילים. אמרנו שבכל תהילים דוד מדבר לא מעט על דואג האדומי, אבל אין כמו פרק נון ב' שממש דוד מדבר על הדמות שלו במגע ישיר. לנצח משכיל לדוד, בבוא דואג האדומי, ויגד לשאול, ויאמר לו, בא דוד אל בית אחימלך. זה אנחנו לא מכירים מהפרק הזה, ויגיע בפרק הבא, פרק ב' עוד רגע. מה תתהלל ברעה הגיבור? חסד אל כל היום. כאן אנחנו רואים את הדמות המתאה של דואג, שמאוד מפריע לדוד הנקודה הזאת. אמרנו שדואג האדומי מיוצג בפרק א', כנעצר לפני השם, כאיש חסיד שנמצא בבית הכנסת כל היום. חסד עד כל היום. אבל בניגוד לדמות החיצונית שלו, הוות תחשוב לשונך כתער מנוטש עושה רמייה, אהבת רע מטוב, שקר מדבר צדק סלע, אהבת כל דברי בלע לשון מרמה. כלומר, דוד בעצם מאוד כועס על האחד בפה והאחד בלב הזה, ובאמת הדגש אצלו זה הלשון הרע מול הנעצר לפני השם. הלשון הרע, ואמרנו שדוד מדגיש את זה מאוד מאוד, ממש מדבר על זה הרבה גם בפרק הזה, אבל בכל תהילים, אהבת כל דברי בלע, לשון מרמה, ואחר כך הוא מבקש שיראו צדיקים ויראו, ועליו ישחקו, כלומר אכפת לו לא רק שדואג, לא יציק לו, אלא שיראו שדואג יבוזה, שהצדיקים יראו שזה לא צדק, שככה לא מתנהגים, שזה לא חסד, שהאדם הזה הוא אדם בזוי, כן? ובסופו של דבר הוא מדבר על עצמו, ואני כזית רענן בבית אלוקים, בטחתי בחסד אלוקים עולם ואין, כלומר החסד אל שעומד פה, והוא חסד שקרי, אצלי, אני, יש לי חסד אלוקים עולם ואין, כן? אצלי זה אמיתי. אותך לעולם כי עשית ועקבי כשמך כי טוב נגד חסידיך, אצלי זה לא מזויף. טוב, אנחנו חוזרים על שמואל א' ואל פרק ב', ואנחנו מגיעים עכשיו אל הבריחה הראשונה שהיא הגיונית אצל דוד, וילך דוד משם, במקום לברוח אל נוב מתחת לאף של שאול, ובמקום לברוח אל האויבים, דוד בורח אל מערת דולם. אני ארחיב בפעם הבאה קצת יותר, על הסיפור של הפרק תהילים שעוסק בבריחה של שאול אל אבימלך, אל אותו אחיש, מה בדיוק קורה שם, וילך דוד משם וימלט אל מערת אדולם, וישמעו אחיו וכל בית אביו, וירדו אליו שמה. כן, אז פתאום דוד מדמות לחלוטין מנודה, מלחלוטין משחק כינור סולו, כל הפרקים האלה, מול שאול, או אולי מול שאול ויונתן, דוד מסתדר לבד, פתאום, דווקא בזמן שהייתם מצפים שדוד יהיה הכי הכי בודד, והכי הכי לבד, אין לו אפילו את החברה הבסיסית של נוביר הכהנים, אין לו את אחימלך, אין לו יותר עם מי לדבר, כי ברור, גם אם דואג לא היה מלשין, ברור שהוא לא יכול לחזור על טריק הזה יותר מפעם אחת, דווקא בנקודה הזאת, פתאום
וישמעו אחיו וכל בית אביו וירדו אליו שם. הפסוק מאוד משונה. אחיו? אותם אחים שהיו בהכתרה שלו? ממתי הם חברים שלו? אנחנו רואים את הבוז הגדול בפרק י' ז' כאשר הוא מגיע אל גוליית, איך מתייחס אליו אליעם, כבאת לראות את המלחמה, כן? וכל בית אביו, אז את אביו, אנחנו יודעים שהוא בקשר איתו, אנחנו רואים את ההצעה של מחר חודש בפרק כף, כאשר יונתן מציע לאבא שלו שדוד נקרא לבית ישי אל הלחם. אבל מה זה בית אביו? למה הם יורדים אליו? וירדו אליו שמה? האם יש פה הכרה ראשונית, בסיסית מאוד, בדוד כמלך? והתקבצו אליו כל איש מצוק, וכל איש אשר לא נושא, וכל איש מר נפש, כן? כלומר, יש, מה זה שיש לו נושא? שהוא סוחב על עצמו משהו. וכל איש במצוקה, וכל איש מר נפש. ויהיה להם לשר, ויהיו עמו כ-400 איש. אני לא יכול שלא להיזכר, לאור מה שאמרתי בפרק הקודם, על יעקב שתופס את אומנות עשיו, ועל דוד שתופס את אומנות גוליית, ומי היה 400 איש? לגוליית, לעשיו, כאשר הוא הולך לקראת יעקב, ו-400 איש עמו. עד כדי כך, שלא ברור שהמספר הזה אפילו מבטא מספר מדויק, אולי זה איזשהו מחנה קטן, גדוד, מינימלי, בתנך, כאשר בעצם דוד נהיה כאן לרמטכ"ל קטן, על גדוד קטן, ודוד נהיה מאדם שלא יודע להנהיג שום דבר, לאיש שררה בעל כורחו, מחוץ למלך, ואם אתם, אם התפקיד של מלך זה למלוך, אז הפעם הראשונה שדוד מולך, לא עושה פעולות יחידאיות כמו הריגת גוליית, זה פה, על מי הוא מולך? על המסכנים. הוא רובין הוד, הוא איש שמנהיג בעצם את כל המסכנים. ויהיה להם שר, ויהיו עמו כ-400 איש. וילך דוד משם, מצפה מואב, אני אקרא עכשיו את הפרק, ובפעם הבאה אנחנו נתעסק עם כל הדברים הקטנים, הוא הולך למקום אחר, ויאמר אל מלך מואב, יצנה אבי ואמי אתכם, עד אשר אדע מה יעשה לי אלוהים. כאן אנחנו שוב רואים מה שנראה לאורך כל הדרך עם הדמות של דוד, הוא לא מנסה להכתיב לקדוש ברוך הוא מה לעשות, הוא חי את מה שהקדוש ברוך הוא עושה לו, וינחם את פני מלך מואב, וישבו עמו כל ימי היות דוד במצודה. פסוק לכאורה בא ואומר לנו שבאמת מלך מואב, צריך לזכור שדוד בסופו של דבר הוא איש מואבי, וכשאתה יודע שפה זרה, אז אתה חוזר בסופו של יום, כשאתה רדוף אל השפה הזרה, אל המקומות שהכי נוח לך בהם. אז אם ללכת לפלישתים, דוד אולי חשב שהוא יצליח בגלל החרב של גוליית, עכשיו דוד אולי חושב שהוא יצליח בגלל הקרבה, בגלל הקשר המשפחתי, הסבתא רבא שלי היא מואביה, ולפי חז"ל הוא בא ומפקיד את המשפחה שלו אצל מלך מואב, וזו טעות קשה ומרה שדוד עושה, כי מלך מואב הרג אותם. זה לא כתוב כאן במקרא, אבל כך חז"ל למדו, נדבר על זה. והנחם את פני מלך מואב, וישבו עמו כל ימי היות דוד במצודה. ויאמר גד הנביא אל דוד. כן, יש לנו כאן נביא, שם גד, לא תשב במצודה, לך ובאת לך ארץ יהודה, וילך דוד ויבוא יער חרת. כן, אז אתה לא יכול לגור שם, לא ברור למה כרגע, אבל יש לו פתאום הנחיה אלוקית, כאשר דוד מקבל את השררה, מישהו בא ואומר לו בשם השם, שאתה צריך ללכת ליער חרת. וישמע שאול כי נודע דוד, ואנשים אשר איתו, ושאול יושב בגבעה תחת האשל ברמה, וחניתו בידו, וכל עבדיו ניצבים אליו. אז עוד לפני שנגיע לאפיזודה הזאת, האירוניה בדבר הזה, שברגע שמישהו שולח לו בנבואה, לך תתחבא, דווקא באותו רגע דוד מסתבך, דווקא באותו רגע נודע לשאול שהוא שם.
ויאמר שאול לעבדיו, כן, הניצבים עליו, כן, וכאן זה הפסוקים שחיפשתי קודם, שמעו נא בני ימיני, גם לכולכם ייתן בן ישי שדות וכרמים, לכולכם ישים שרי אלפים ושרי מאות. תראו איך שאול מנסה לעשות את זה למאבק פוליטי, שבטי, בין יהודה לבין בנימין. כי הקשרתם כולכם עליי ואין גולה את אוזני, בכרות בני עם בן ישי ואין חולה מכם עליי וגולה את אוזני, כי הקים בני את עבדי עליי לעורב כיום הזה. כן, הוא לוקח for granted, כמובן מאליו, שיונתן בוגד, הוא לא עושה לו כלום, אגב, אבל יש כאן איזושהי הפנמה של חוסר השליטה שלו, ומאידך הנקמה שלו בדוד עדיין ממשיכה, חד משמעית, אבל הוא בא ומדבר על, אני עברתי את זה כבר, אני כבר עברתי את זה שהבן שלי משתף פעולה עם האויב, הוא מדבר עליכם. ויען דואג האדומי, והוא ניצב על עבדי שאול ויומר. ויאמר, ראיתי את בן ישי בנובל אחימלך בן אחיתוב. וישה לו באשר, וצעידה נתנו, ואת חלב גוליית הפלישתי נתנו. וישה אחימלך לקרוא את אחימלך בן אחיתוב הכהן, ואת כל בית אביו הכהנים אשר בנוב, ויבואו כולם אל המלך. ויאמר שאול, שמע נא בן אחיתוב, ויאמר הנני אדוני, כן, הוא עדיין מקפיד על כולם, ויאמר אליו שאול, למה שרתם עליי, אתה ובן ישי בתיתך לו לחם וחרב, ושאול לא באלוהים, כן? לקום עליי לעורב כיום הזה, זה אנחנו לא מכירים. אנחנו לא יודעים מהפרק הקודם שהוא שאל אותו באלוהים, זה מופיע רק פה, וגם על זה נתייחס כבר בפעם הבאה. וינח ימלך את המלך, ויאמר, ומי בכל עבדיך כדוד? תראו איך הוא מקפיד, דוד וחתן המלך. כן, הוא מדבר אל המלך כמלך, ודוד, הוא מראה להפך שאני ממש ממש לא בוגד בך, ושר אל משמעתך, ונכבד בביתך, היום אכילותי לשאולו באלוהים, חלילה לי, אני אשם המלך בעבדו דבר בכל בית אבי, כי לא ידע עבדך בכל זאת דבר קטון הגדול. כלומר, יש לו בעצם טענה, מה, יש לך בעיות עם החתן שלך, עם המשפחה שלך, אני אמור לדעת את זה? מה אתה רוצה מהחיים שלי? ויאמר המלך מות תמות, אחי מלך אתה וכל בית אביך, ויאמר המלך לארצים הניצבים, אבסוף ומעמידו קונה השם, כי גם ידם עם דוד, וכי ידעו כיבורי אחו, ולא גלו את אוזנו, ולא עברו עבדי המלך לשלוח את ידם לפגוע בכוני השם. אנחנו נעצור פה, צריך לשים לב, שבניגוד למה שאנחנו מכירים, אנחנו לא מכירים שיתוף פעולה של עבדים, או שירוף פקודה של עבדים, שפשוט אנשים לא מוכנים לעשות מה שאומרים להם. אנחנו מכירים את יונתן, שהוא דמות עצמאית, אבל לבוא ולעשות ככה, ולא לרצות לעשות, לשלוח את אדם לפגוע בכהני השם, זה עוד לא היה לנו. לכן זה מעצים כל כך את הבעיה של דואג, אבל זה כבר יהיה בפעם הבאה. שבוע טוב. לילה טוב.